ברוכים הבאים לפעילות של זיו נעורים, שמחים מאוד לארח אתכם פה. אנחנו הולכים היום לחוות את הים, אנחנו הולכים לאתגר את עצמנו ולחוות את זה וליהנות מהטבע ומהזמן שלנו ביחד. יש לנו היום הפתעה קטנה בשבילכם. יואו, איזה מקסימים אתם כולה, ממש שמחה להיות פה, ממש מתרגשת. מה ההרגשה שלכם שאתם גולשים? שאני גולש, אני מנותק לרקע מהכל המסביב. כיף להתנתק לך. כן. מה אתם אוהבים לעשות ביום-יום, חוץ מלגלוש כמובן, כי אנחנו פה בשביל זה? אני ביום-יום אוהבת ממש להתאמן, כושר, גלישה. משהו שמחיה אותי זה לראות אנשים. אני גם הייתי חניכה בעמותה, אז זה ממש הצילה אותי וזה גרם לי להתמודד עם האתגרים שיש לי בחיים. שיתוף הפעולה בין זיו נעורים לוורייטי נולד באילת בתחילת מלחמת אוקטובר. מאות אלפי בני נוער בכל הארץ בפעילות ימית מגוונת. אנחנו מצליחים לשפר את איכות החיים של נוער בסיכון, נוער עם צרכים מיוחדים, אוכלוסיות שזקוקות בתקופה הזאת לחוסן נפשי, לים, לטבע. זה מה שזיו נעורים נותנת בעזרת וורייטי וקבוצת פוקס. איזה שיר אתם חייבים או סוג של מוזיקה? אני אוהבת גם את השיר שלך של האירוויזיון. וגם כל מיני, יש לי כל מיני. איזה חיה את אוהב? כלבים. אתה רוצה לראות את הכלב שלי? כן. מה הייתם רוצים שהחברים שלכם ידעו עליכם שהם לא יודעים? אף אחד לא ממש יודע את זה עליי. אני רוצה כזה תמיד שיראו שאני חזקה יותר, שלא ינסו לרדת להשפיל אותי, אז אני לא מראה שאני רגישה. לפעמים להראות את החולשה מחזק אותך עוד יותר. רציתי לעלות כמוך, אלפתי. תגיד להם שעדן אמרה שאתה חתיך, אז ביי. זהו, כולם יקנו בך. כיף. טוב, אהובים, יש לי מתנה קטנה בשבילכם מקבוצת פוקס. הכינו שקיות לכל אחד עם בגדים.